לא משנה, אני אקליט, אני אשלח לך את זה אחר כך. כן, נשמח, תודה. בסדר, עכשיו, יש פה, יפה, או, באתי להגיד משהו, שנייה אני אסביר. פה באמת אנחנו יודעים של 0 זה יהיה לנו 4.4, נכון? אנחנו כופלים ב-1. נכון עד פה? אל 0, אתה מכפיל ב-1, כי זה סמך סמך, סבבה. סמך סמך, במקדם הזה, בסכמה הזאת. פה יהיה לנו לפי 0.8, אז זה כבר קטן יותר, כבר נפסל לי השדה הזה. פה יהיה לנו 2.2 כפול 1.2, זה לדעתי יוצא קטן יותר, אז נפסל לנו. נכון? 2.2 כפול 1.2, כן. כפול 1.1. לא, עד האמצע, אז אתה מוסיף חצי מהסמך. אוקיי, צודק, צודק. אז זה נפסל לנו גם. עקרונית גם זה ייפסל לנו. בקיצור, אנחנו רואים בצורה מאוד מאוד פשוטה שזה השדה שיהיה בו כפף הכי גדול, יהיה בו בעצם את השקיעה הכי גדולה. מסכים איתי? כן, אבל רגע, למה אתה פוסל את האחרים? כאילו, מה המטרה של לפסול אותם? אנחנו צריכים למצוא פשוט את הקטע הגדול ביותר? אני רוצה להבין מה השדה הקריטי, ואותו אני אבדוק. כי העומס הוא אותו עומס על הכל, מבחינת התרגיל. אין פה שום דבר מיוחד, הכל אותו עובי, הכל אותו דבר. אז אני פשוט רוצה להבין איפה יש לי את ה-L0 הכי גדול. L0 הכי גדול, זה אומר שזה השדה שהשקע הכי הרבה. אוקיי. זה השדה הקריטי, זה השדה המסוכן. סבבה. אז ברגע שהבנתי שזה ה-L0 שלי, איתו אני מתקדם. כדי להתקדם אנחנו צריכים K1-1, תמיד יהיה לנו מה הנוסחה בתקן. L0 חלקי K, נכון, הדבר הזה צריך להיות קטן מ-H, קטן שווה מ-H. אז H שלנו אנחנו יודעים, אם אנחנו מדברים ביחידות של מטרים, זה היחידה, זה הערך. L0, אז אנחנו יודעים גם שהוא 4.4. K1-1, בגלל שזה חתך מלבני הוא 1. נכון? כן. K1-2 כרגע אנחנו לא יודעים אותו. שים לב, עכשיו זה, אני גם אדגיש את זה. מה אתה אומר? סליחה? אני אומר, K1-3 זה הדולימטי, זה ה... בדיוק, אז בית 40 דולומיטי, איך שאומרים דולמטי? דולומיטי, לא משנה. דולימיטי, כן, לא משנה. דולומיטי, דולומיטי. בקיצור, אז בואו נראה. זה אמור להיות... שנייה, אני לא זוכר את זה בעל פה, אז אני רק אבדוק, יש לי חוברת שהיא... אז אני אגיד לך איפה זה. זה הדברים כזה. טבלה 6-13, אז אנחנו באזור, זה בתקן, אתה מתקדם קצת למטה. הנה, 6-13. בערך עמוד או 2 אחרי, אז בית 40 דולומיטי, K1-3 הוא 1-0-7, נכון? כן. יפה. עמוד 1-0. אז יש לנו 1.07, מפה זה צריך להיות קטן שווה מ-H, מ-0.18. בקיצור, מה קורה פה? בגלל שזה תרגיל הפוך, הנעלם שלי כרגע הוא K1-2, אני ממש פותר מהסוף להתחלה, נכון? את זה תמיד נציב בסוף. בתרגיל רגיל. בקיצור, אז מה שיוצא לנו פה, בואו נבודד את K1-2, אז יהיה לנו 4.4 חלקי, שנייה, אני פותח סוגריים, 0.18 כפול 1.07. בקיצור, אז זה K1-2 שלנו. נמצא את זה, 22.84, נכון? נכון. אז מפה עושים חישוב הפוך, מוצאים את F-SER. בעצם איך מוצאים? באמת? אתה לומד אצל אורית, אז היא בטח לימדה אתכם לעשות אינטרפולציה ליניארית, נכון? לא, אני פשוט הולך לטבלה, מצאתי... יש לכם טבלה, מעולה, מעולה. אז בטבלה, מה יוצא לנו, מה יוצא לנו F-SER? 12.5. יפה, אז F-SER שלנו. שווה 12.5 קילו ניוטון למטר רבוע. נכון? ומפה אתה מוציא את Q. בעצם אתה אומר... F-SER הוא שווה לנו, שזה גם מופיע לך בתקן, אני לא זוכר בדיוק איפה, לדעתי די בהתחלה. אז יהיה לנו את המשקל עצמי פלוס דלטה G פלוס Q, נכון? זה הנעלם היחיד שלנו כרגע, זה מה שאנחנו מחפשים בסעיף א'. אז בוא נראה. אז מפה יש לנו 1.25,
בקיצור, לדעתי הבנת כבר את העיקרון, עוד רגע מצאנו, אז יש לנו 1.25 פחות 2 נקודה, כאילו אני רגיל לטון, אבל אל תתייחס לזה, אז 12.5 פחות 2.2 פחות, נכון, אני מעביר אותו אגב פשוט, את הדלטה ג'י, פחות משקל עצמי, שזה 0.18 כפול 25, שווה לקיו. נכון, אז קיו בעצם, אם אני רץ עם משהו לא ברור, בכל שלב תרגיש חופשי לעצור אותי, לשאול שאלות, תמיד, בסדר? אין בעיה, אין בעיה. אז יצא לנו 5.3 קילו ניוטון למטר רבוע. יפה, זה א'. מבחינת א', שים לב איזה יופי, מה, כבר 10 נקודות. ברגע שמבינים איך לגשת, יודעים מה לעשות, תראה איזה כיף. עכשיו, החישוב יכלול הגדרת סכמה סטטית ומפתח שקיל לכל אזור בתקרה. עקרונית, יכול להיות ש... כמו שאמרתי לך, נדבר על עקרונות, אתה צריך להראות להם ממש את המפתח השקיל של כל שדה ושדה, זה חלק מהסעיף. אחרת יורידו לך כמה נקודות. אז רגע, בוא, אני רוצה אתה לדבר... באלף עדיין, נכון? כן, כן, אני שנייה רוצה לדבר על משהו מעבר. אין בעיה. הבנו שזה הקריטי, אבל יש שדה אחד שבשני שדות האמת, שאנחנו כרגע לא יודעים לחשב אותם, שזה זה וזה. השדות האלה, מה זה לא יודעים? התקן לא מביא לך מה זה הערך של ה-L0. זה, כשיש לך שדה שהוא קרוב לזיז, את המקדם של ה-L0 שלו אתה מחשב ממהלך המומנטים. ותראה איזה יופי, הביאו לנו את מהלך המומנטים. סבבה? רגע, עוד פעם, מה אמרת שיש לנו שדה שהוא קרוב לזיז, אז? אז בעצם אין לנו את ה-L0 המדויק, אנחנו יכולים להביא אותו ממהלך המומנטים. למה בעצם אין... זה הכל מכיוון שיש לנו זיז בצד שמאל? כן. אבל אני ממליץ לך במקרים כאלה, כדי לא להסתבך יותר מדי, זה לא מהתקן, בגלל זה אתה נותן איזשהו הסבר ומדגיש את זה, עוד דרך של גישה, אפשר להגיד ששדה ליד זיז, זה סוג של, בצד הזה אני מדבר, הוא חצי רתום והוא חצי סמך, בערך, זה סוג של שילוב כזה. זה אומר שאני יכול לעשות ממוצע כזה, יש לי מצד, אם אני מדבר על השדה הזה, דומה מאוד גם לזה, אז יהיה לי מצד אחד של השדה ריתום, מצד שני ממוצע של ריתום סמך. מה זה אומר בעצם? אני יכול לעשות ממוצע של 0.6 ועוד 0.8, אז יוצא לי מקדם 0.7. אתה מבין את ההיגיון של מה שהסברתי עכשיו? כי זה קריטי להבנה. כן, אבל רגע, סרטטת את זה הפוך, נכון? אני לא טועה. הריתום לא בצד שמאל? אם אני מדבר על השדה הזה, אז מצד ימין יש לי ריתום, מצד שמאל אוקיי. זה סוג של חצי ריתום, בוא נגיד, בסדר? שזה הזיז. אז תמיד שיש לי זיז, אם עכשיו אני מקבל תרגיש שיש לי זיז, ואני רוצה לבדוק את השדה שליד הזיז, אז השדה מבחינתי יהיה 0.7, כי זה יהיה 0, אם הוא 0.8 השדה אז הזה. אז בדיוק, בגלל שפה יש לי ריתום, אם זה היה רק זיז, אז אתה אומר 1 ועוד 0.8, חלקי 2 אז 0.9. חשוב אבל מאוד להבין שזה לא חישוב מהתקן, זה חישוב מקורב בלבד. בסדר? Yeah. זה, תיתן איזשהו דגש, אם אתה עושה את החישוב הזה, תרשום על פי חישוב מקורב. בתכלס, במציאות, מה זה ה-L0? אם יש לך מהלך מומנטים ואתה יודע לעשות אותו, אז ה-L הזה, נכון? אתה עושה מעטפת וכל זה, אז ה-L הזה חלקי, בוא נגיד נקרא לו אל קטן חלקי אל גדול, זה ה-K, זה המקדם של ה-L0. היחס ביניהם הזה. בגלל זה אתה תראה שבשדה סמך סמך זה אותו אל הזה אחד, כשזה סמך ריתום זה 0.8, זה משהו כזה, וכשזה ריתום ריתום, זה יהיה לנו משהו כזה, נכון? אתה מבין את ההיגיון? כן. זה ההיגיון של העניין. אז פה בעצם גם רצו שנראה את הדבר הזה. אם באמת ניכנס עכשיו למספרים, שאני בטוח שעשית את זה 1,000 פעם ואתה יודע, אבל סתם ישרוף לנו זמן. אז פה כבר הוצאנו 10 נקודות. ב', לחשב ולקבוע מה העומס השימושי אופייני המרבי, שניתן להעמיס בהתחשב בכמויות הפלדה התחתונות.
יפה. פה על אותו עיקרון אני אנסה להבין איפה יש לי מומנט מקסימלי. מה הכוונה? עכשיו מדברים איתי רק על, על השדות התחתונים. עכשיו, אז אני רואה שזה על כל השדה רץ לי. סבבה. מצד שני יש לי, אני תכלס, קשה מאוד לדעת סתם ככה, יש פה שלוש מקרים לבדוק. במקרה הזה, אני רואה שזה המקרה הכי פחות קריטי, האזור הזה. למה? רגע, זה נקרא, זה ברזל עליון, לא תחתון שם. עכשיו דיברו איתנו על ברזל תחתון. נכון, ואתה סימנת עליון, לא? לא, לא אחי. סימנתי סתם אזור. אני מדבר כרגע, אני מסתכל על התקרה הזאת, על הדבר הזה. אוקיי. בוא נעשה את זה אפילו בדף נקי. חכה שנייה. סדר לנו דף נקי. בסוף אני גם שולח לך את המסמך הזה, תרצה, תעיין בו, תוסיף הערות, מה שבא לך. טוב, אז בעצם עכשיו אני מדבר על סעיף ב', בואו גם נעשה את זה מסודר, נעתיק את סעיף ב' מול העיניים, חיה לך אחלה של מסמך אחר. סבבה, אז מה אני אומר? עכשיו אנחנו רוצים ברזל תחתון. זה אומר בוא נראה, בוא נחשוב איפה המקומות הקריטיים. כבר השדות הזה והזה נפסלים. למה הם נפסלים? כי יש לי פה המשכיות משני הצדדים על אותו ברזל תחתון. זה אומר שאני רואה שזה הברזל התחתון. למרות שאני אגיד לך יותר מזה, גם פה לא מפרטים בדיוק מה הברזל, כי לא שמים ברזל כזה בשדה כזה. בדרך כלל בשדה כזה יהיה לך ברזל תחתון כזה. נכון שיש לך המשכיות משני הצדדים. נכון. אז לא פירטו אותו, אבל אני יכול להניח שזה זה. בקיצור, מה שאני אומר, אלו שדות שיש בהם המשכיות משני הצדדים. תמיד איפה שיש לך המשכיות משני הצדדים, המומנט החיובי שם יהיה מינימלי. הגיוני, אתה מבין את ההיגיון הזה? איפה שיהיה לי המשכיות משני הצדדים, המומנט החיובי יהיה מינימלי, כן. נכון, מומנט חיובי זה ברזל תחתון, זה הולך ביחד. סבבה. נכון. אז איפה הכי קריטי? בתכלס זה או פה, או פה. אני מניח שזה פה, אבל בוא נבין את זה. זה היה עכשיו הנחה ומהניסיון שלי. אתה בחיים... אבל מה זאת אומרת? כן. מה זאת אומרת הכי קריטי? בסופו של דבר הם ביקשו לעשות את כל הברזל תחתון, אז כאילו חייבים לעשות את הכל, לא? בוא נראה רגע. אבל יפה, מה שאני רואה, שים לב שהם נותנים לך איזשהו הסבר, אתה לא בהכרח חייב לחשב הכל, אתה חייב כמובן להסביר. כמו שאני מסביר לך עכשיו, אתה יכול להגיד, שדה 5, 9, 6, 10, או שאתה מצייר ונותן שמות לכל שדה, 1, 2, 3, 4, ממספר אותם, או ABC, מה שבא לך, תסביר פשוט, שהשדה הזה, והשדה הזה, בגלל שיש להם המשכיות משני הצדדים, הם נפסלים, הם לא כאלה קריטיים. יותר מזה, אם אתה תבדוק בטבלה של הברזלים, אתה תראה שהברזל הזה והזה הם בערך שווי ערך. אז זה ברור שהשדה הזה יהיה יותר קריטי מזה. אוקיי, ובעיקרון עכשיו, הברזל תחתון פה זה ה-12-10, 14-15 ו-14-10, נכון? בדיוק. עכשיו, אם ההסבר הזה שנתתי, לא יודע מה, בלחץ, בזה, במבחן, לך הוא לא ברור, כמובן, תבדוק את כל השדות האלו. פשוט אני מראה לך דרכים קצת יותר מתקדמות, איך אתה יכול לחסוך זמן, כי הבעיה העיקרית במבחנים האלה זה זמן. בסדר? זה מה שקורה, okay. איך קלן זמן, נוצר הרבה לחץ, הכל מתבלגן, וככה נכשלים. אז בקיצור, אז הבנו מה אפשר לפסול. בוא נבדוק את שני השדות האלה לצורך הדוגמה. נגיד נקרא להם A ו-B. נבדוק את השדות האלה. אז מה יהיה לנו? הדרך היא כזאת. קודם כל נבדוק מה המומנט בשדה הזה. נגיד אם אני, או שנתחיל מ-A, בסדר? אני מתחיל אגב, מ-A. רגע, שאלה לפני. כן. עשית X, אין בעיה, הבנתי שזה בגלל שיש המשכיות מימין ומשמאל, ואני אדבר על ה-X התחתון. אין באזור הזה ברזל בשדה הזה, שזה לא... נכון, לא גם, אני מבין מה אתה אומר, גם אין ברזל, אז בכלל, בדיוק, בסדר. אורגן, אוקיי. לא התייחסתי כי אין ברזל. נכון, אבל זה אין לו המשכיות. כן.
למה שעכשיו עשית ה-X ומחקת, אין לו המשכיות משמאל, לא אז זה לא המשכיות באמת. מפה, אבל באמת אין לנו את הברזל שלו, אז אני לא יודע להתייחס לזה. אוקיי, בסדר? סבבה, אז פשוט הצד שמאל למעלה באמת סל, כאילו הברזלים שיש שם. כן. ואני ממליץ לך אוקיי. גם שאתה במבחן, להריץ מהר, לקשקש את זה ככה על הדף, לתת הסבר זריז על כל שדה, ולרוץ. בסדר? תראה כמה שיותר תשפוך מידע, תראה שאתה מבין. בסדר? מה שאתה מבין, תראה. כמה שיותר. בסדר? לא, אין בעיה, ברור לי, השאלה אם זה כאילו מבחינתם בסדר שאני עושה על זה איקס, מסביר להם ולא מראה את ה... לדעתי כן, חוץ מזה, אם זה כן או לא, זה בדיוק השאלות שבשביל זה שואלים את המתרגל או את המרצה במבחן. זה בדיוק סוג כן, השאלות ששואלים אותם. אוקיי, יכול אין להגיד לו, בעיה. זה אני יכול לתת הסבר, זה מה שיגידו לך. בסדר? נכון. אוקיי, יאללה. סבבה. גם גישה של סתם משהו שמאוד חשוב לי להדגיש, לא ברור לך איזה משהו, לא יודע מה, אתה נלחץ, איזה סעיף נתקע לך, דלג לסעיף הבא, תרוץ, אל תשרוף זמן על הדברים האלה. עכשיו סבבה, בואו ניגש נגיד לשדה. עכשיו היה לנו, יש פה מהלך, היור אינו בקנה מידה, אז הנה אנחנו רואים מהו המומנט בפועל. בסדר? 1.63 זה כן. השדה, זה המומנט של השדה העליון של A, עכשיו. בדיוק. אז MD אני קורא לו בפועל, שווה 1.63 FD max. סבבה. ועכשיו אנחנו צריכים לראות מה MD תסבולת. אז יש לזה חישוב. שהאמת, אני אומר לך את האמת, אני בעצמי לא זוכר אותו בעל פה, ממליץ לך או לשנן אותו הרבה, או שנייה אני אראה לך את זה, אם תרצה אני אעביר לך גם את החוברת הזאת, או לרשום אותה ממש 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 בקטן בתקן או לא יודע מה, אבל אני אראה לך רגע איפה, איך זה נראה. מה זה, זה האומגה שאתה עושה בדיוק, החישוב הזה של האומגה, FSD? לדעתי אז אין אותו סבבה, בתקן. זה עוד אני זוכר בעל פה SFSD חלקי BDFCD, כן. בדיוק, אז לדעתי גם אין אותו בתקן, זה הבעיה, זה קצת לא הוגן מה שעושים לכם מהבחינה הזאת. לבד, אתה יודע כמה דברים אין בתקן? לא, ברור, ברור, אבל ראית למשל סעיף א', פתרנו את הרוב מהיגיון, כאילו זה ככה מקצת זיכרון וזה, יש דברים שזה יותר קשה. אז בוא נראה, AS בפועל קוטר 14 כל 10, זה נקודה 7 בריבוע. וואי. אני יכול להגיד לך. כן, כמה יוצא לנו אז? 9.80 וזה, לא? 9.87, לא? רגע, 10 ו-14, נכון? לא, כל 10 יוצא יותר, כן. 15,539. סבבה. אתם עושים בערכים האלה? סבבה, אז זה במילימטר רבוע. ספציפית ב... בשאלות האלה שנותנים, לפי מה שאני ראיתי בבנק מבחנים, ככה הם עושים, 1539 במספר מלא, כן. טוב, אין בעיה. אני רגיל, אני אישית פשוט התרגלתי, אני מלמד הרבה הנדסאים, אז התרגלתי ליחידות האלה, היתרון גם הגדול ביחידות האלה שהכל מתכזז. אין יותר מדי לשבור את הראש על המרת יחידות. אבל נסתדר גם ביחידות שלנו. פה אתה רגיל להציב מטר, מילימטר, איך אתה מציב? פה אני מציב ב-B1000. תכלס, תראה, אם אנחנו מציבים את אלה במגה פסקל ואת אלה במילימטר, כי את זה כבר הצבתי מילימטר רבוע, הכל מתכזז, כי אומגה זה חסר יחידות. בסדר? אז נעשה ככה. אז B באמת זה 1000 מילימטר, D שלנו זה 150, ו-FCD זה לא 13, 17-4, נכון? שכל זה ערכים שיש לנו בתקן. מה יוצא לנו במחשבון הדבר הזה? בואו נראה. ה-FSD זה 435? ה-FSD, בטח, כי נתון לנו הערך הבא, שים לב, אמרו לנו פי 500. פי 500, אוקיי, אוקיי. אז אוקיי. יש לך גם, זה קיים, אתה יודע, בתקן, זה 435. כן, זה גם בתקן. הנה, פי 500. בסדר, ה-FSD שלו. זה טבלה 3-10. סבבה, אז רק רגע נחזור לזה. טוב, אז פה יוצא לנו, אז עשיתי 150 אלף כפול 17 4,
אז הנה האומגה שלנו ו-E בתחום, נכון? אמור להיות בין 0.1 ל-0.4, תמיד להראות את זה. וקטן גדול וקטן. סבבה. אז עם זה אנחנו מתקדמים. בעצם שלב הבא אתה עושה בחישוב ההפוך בצורה הבאה. אתה פשוט מוצא, אומר המומנט, זה ממש להפוך את הנוסחה שהיא קיימת בתקן. זה נוסחה שקיימת בתקן, רק אתה יודע איך היא נראית. אתה הולך לחישוב זיון, אז פרטי, לא פרטי זיון, חישוב זיון. איפה זה? תכן בארס. ושים לך לשוניות לכל הדברים האלה, זה מאוד מאוד יעזור לך. כן, יש לי פה לשוניות, אני פשוט תוסיף. תוסיף כמה שיותר של, הנה תכן בארס. אז אני אחפש. זה עמוד? אני אגיד לך איפה זה החישוב ברזל. חישוב ברזל, שזה נוסחה די ידועה, כן? די חרושה כזאת. כשנה אני אמצא אותה. כן, האמת שגם את זה עוד אני זוכר, שזה אומגה חלקי 2 כפול AS כפול BDFSD. בדיוק, אז כשאתה עושה שינוי נושא נוסחה, אז אתה רואה ככה הנוסחה נראית בעצם. פשוט כפלנו במכנה של הנוסחה מהתקן, את כל המשוואה, נכון? ואז הגענו למשוואה הזאת. אז כשאנחנו עושים את זה בעצם, אז שנייה אני אקח אז אולי, שנראה פשוט קודם כל את הנוסחה מהתקן, היא נראית ככה, נכון? זאת הנוסחה שבתקן. אוקיי. כן, כן, היא ידועה, זה איפשהו פה, אני פשוט עכשיו נחפש, תבדוק כן, לא משנה, אני אמצא לך, אותה, בסדר? גם, אני אתן לך את זה במסמך, ככה תוכל אחרי זה לרכז לך את הדברים האלה. אז מפה אנחנו בעצם כופלים הכל, כופלים הכל במכנה, ויוצא לנו הנוסחה שהראיתי מקודם, שזה בעצם ככה מוצאים מהו המומנט המותר. אז בואו נראה, אז ה-AS שלנו, הנה הוא, האומגה, אז נעשה 1 פחות זה חלקי 2. ומתי שמים 0.9D? זה בגזירה בדרך כלל, ואיפה עוד? אני מנסה לחשוב. בגזירה יש את העניין הזה. זה, לא, זה לא פה במקום האומגה חלקי, 1 מינוס אומגה חלקי 2? כאילו זה לא אותו עיקרון? לא, לא. אני מבין מה אתה אומר, אתה מדבר מתי זה 0.9? אני מכיר, יש לך שני מקרים של מקסימלי מינימלי. כשאומגה היא מקסימלית, היא 0.4, נכון. אז יהיה לך בעצם, המקדם הזה יהיה 0.8. כשהיא מינימלית 0.1, אז זה 0.95. ו-0.9 זה מקדם של גזירה, בדרך כלל יש שם איזה משהו שמתייחס ל-0.9D. אני לא רוצה להרבב אוקיי. עכשיו יותר עם חלב. אוקיי, אין בעיה. אז D שלנו, כרגע, רק חושב על היחידות קצת, זה מילימטר רבוע, D, אני הייתי שם האמת במטר, כאילו יהיה לנו 0.15, FSD, זה 435. עכשיו אם אני רוצה להמיר את הדבר הזה, בוא נראה מה יוצא לי ככה מספרית. דרך אגב, אם יש יחידות ספציפיות שנוח לך לעבוד איתן, כל דבר תגיד לי. עקרונית לדעתי זה הערך שיוצא לנו, 887, בדיוק, כן, לחלק באלף אז, אז יוצא לנו כזה דבר. אז בואו נחלק את זה באלף, וזה קילו ניוטון מטר. קילו ניוטון מטר, נכון. יפה, מפה אז אנחנו משווים בין הערכים האלו, בואו נאמרים ה-MD בפועל שווה ל-MD המותר, רגע, בוא נעשה את זה ככה רגע. מה עשית? אתה משווה בין ה-1.3 למה שמצאנו? כן, אני משווה את ה-MD מהמהלך ל-MD שהתקרה יודעת לקבל מהברזל. אז פה נפלתי כנראה. חכה רק שנייה, אני מצטער. רק רגע.
אין בעיה. דן, מה? אביעד, סליחה כן, אחי, אנחנו אוהבים. אני לא עושה את הדברים האלה באמת אלא אם מקרה חירום, אני פספסתי פה איזה, עזוב, היה לי איזה דאבל בוקינג מה שנקרא, אז עוד שיעור בטעות שקבעת? לא שיעור אבל קבעתי משהו אחר וזה, אז אמרתי לו סליחה וזה ודחיתי את זה איתו. טוב, אז בעצם, אז אנחנו אומרים ה-MD בפועל שווה ל-MD מותר, אוקיי. ה-MD מותר, ואז יוצא לנו שהערך הזה שווה לזה. זהו, אז ה-FD max, בעצם מפה אתה מוצא את ה-FD max, מוצא את ה-Q, בסדר? מפה אני מוצא, כי זה FD max, מוצא את ה-FD max, ואז אני עושה כאילו את ה... את חלקי 1.6, נכון? FD max. לא, לא בדיוק, כאילו תרשום לך את הנוסחה באמת, FD max שווה 1.6 שווה 1.4 וזה עומסים קבועים, ועוד 1.6 שימושים, וכן, זה הנעלם היחיד. בסדר? אתה רוצה שנמשיך את זה עד הסוף? מה שבא לך, אני איתך. לא, הכל טוב, אני רק אומר, ה-Q כאילו אני מוציא אותו החוצה ועושה... בדיוק, מפה אתה מוצא את ה-FD max ואז אתה מוצא את ה-Q. FD max מינוס 1.4G חלקי 1.6, סבבה. עכשיו משהו שמאוד חשוב להדגיש, זה על כולם נופלים על זה. עקרונית בוא נגיד, ואתה עושה את זה על 2-3 תקרות, נכון? אתה צריך להבין כאילו פשוט מה ה-Q שמכסה לך את הכל, נכון? לא הבנתי אותך, עוד פעם. נכון, אנחנו נחשב גם פה, נחשב גם פה לצורך הדוגמה, ובוא נגיד שלא הבנת, אז אתה תחשב גם את השדה הזה, נכון? אוקיי. נגיד A, B ו-C לצורך הדוגמה. יפה. עכשיו, איזה Q מביניהם הוא הקובע? הנמוך ביותר, לא? אז, נכון, יפה מאוד. אז הרבה אנשים נופלים על זה, זה אני רואה שאתה מבין. בכל מקרה גם אתה יכול להגיד Q לכל שדה, אבל תלוי איך אתה מסתכל על זה, בסדר? ואם אתה רוצה לתת בסוף, תלוי מאוד מה מבקשים בשאלה, אז כן, אתה אומר ה-Q המינימלי הוא ה-Q הכי, הוא ה-Q שניתן להעמיס על הכל, והוא מה שיצא לך, בסדר? אז כן. זה ב', ג', לחשב ולקבוע את העומס השימושי אופייני, בהתחשב בכמות הפרלדה העליונות. סבבה, זה ממש אותו דבר, בסדר? פשוט אתה לוקח מומנט שלילי, לוקח זה, אותו חישוב. בסדר? רגע, אבל רק שנייה, עכשיו כן. בסעיף הקודם שעשינו, בסוף הלכנו רק על ברזל אחד, נכון? כי ביטלנו את, הלכנו רק על A, כי ביטלנו את השני, נכון? כן. הלכנו פה על התחתון, כי צד שמאל ביטלנו, אבל מה עם צד ימין למעלה? מה עם 14-15? אז יפה, בוא נגיד באופן הכי כללי והכי עקרוני, שאפילו אתה לא צריך יותר מדי לשבור את הראש, בסעיף ב' צריך לפתור את A, B ו-C, ובסעיף ג' צריך, נגיד אני אקרא להם, לא יודע מה, א' וב', יש לנו את א' וב', בסדר? כן. זה ממש אותה דרך, אותה דרך, תשים את המומנט, הברזל, אותו שיט, זה לחזור על עצמו כמה פעמים. אתה יכול להראות לי את המומנטים של א' וב'? בטח, הנה יש לך פה הכל, רואה הנה המומנטים. זה המומנטים העליונים, זה 2.28 ו-0.7, נכון? כן. אתה רואה, הדבר הזה הוא בעצם סימטרי לדבר הזה, אז זה בעצם אותו מהלך. נכון? אתה מבין את זה? כן. סבבה, מעולה. עכשיו, נניח ולא היו נותנים לי את המומנטים מסורטטים, איך, אי אפשר הרי להשוות אם אין לי את המומנט? לא, אז אתה מחשב, אבל איך תחשב? זה תרגיל הפוך, אתה מבין? עקרונית, כאילו, אתה יכול לחשב, אתה פותח. הם לא יכולים לעשות לכם את זה כי אין לכם חומר. כאילו כי אז חסר יודע, נתון כאילו? כן, אני יודע נגיד שהמומנט הזה זה QL בריבוע חלקי 8.
אבל אם אין לך שום חומר שזה, לא אמורים לצפות ממך שתזכור את זה בעל פה. ויותר מזה, אלה זה כבר מבנה לא מסוים, אז זה בכלל יותר מורכב לזכור את זה או לחשב את זה. אז בגלל זה אוקיי, נתנו לך סבבה. מהלכים. אוקיי. ואמרנו שבמהלכים, שלפני כן אמרנו לקחנו רק את הברזל, את B עשית, כי A, מה איתו? כי A הוא פחות קריטי, כאילו בטוח. אבל בכל מקרה, עוד פעם, אם הדברים האלה לא ברורים לך, תבדוק אותם, הכל בסדר. אתה יכול דרך אגב, אם אתה רואה שיש איזשהו חישוב שהוא קצת מעצמן, שהוא חוזר על עצמו הרבה, לעשות איזושהי טבלה, תתרגל את זה אולי כמה פעמים, תעשה איזושהי טבלה ופשוט, אתה יודע, אתה מריץ את זה כזה פרמטרי. כוונה יהיה לך כן. טבלה של זה שלב ראשון, זה שני וכן הלאה, ולפי שדות אתה בעצם מריץ את החישוב. בסדר? אוקיי. טוב, עוד רגע זה מתנתק לנו, אותו קישור, בוא נתחיל את השיחה מחדש, בסדר? זה מתנתק, אוקיי. כן, זה פשוט עוד רגע נגמר את השיחה.